מכל הלב. כמה חברים של הצוות. אז תשבי לך בכיסא ותהנה. אחי, כולנו פה. זה השיר שאנחנו מגלשים לך. הקהל, אתם מוזמנים להצטרף אלינו בפזמון, הוא לא כזה קשה. זה שיר שאחד החברים פה שדרג, לכבוד דוד ורעות. אז הנה זה בא. אבל מצא יהדות, אז הוא המשיך לחפש אותה. פתאום אמר איזה בריטי, את רעות אני ראיתי בארץ זבת חלב ודבש. אז דוד ארז מזוודה, עליו טיסה ישירה, חשב לעצמו וקם, אומר לך אני אוהב אותה, אל תגידי שלא ידעת, אני אוהב אותה, ורוצה לעשות לך הוא חשב שהוא מגיע, אבל צבא פתאום הפתיע עם מסעות ועיבודים, ולעברית שפה לא קלה. אבל דוד לא הפסיק לחייך ואת ליבך לחפש בכל שדה שיש, כל תמונה דוד אוהב אותה. תצטרף אלינו, אל תגידי שלא ידעת, אוהבים אותך, מאחלים לך אחרי בריאות, אושר, אהבה, הצלחה, שנצליחו ביחד, תפרחו ותביאו לנו משחק שכנים, הרבה נחת ושלווה להורים. אז כולם ביחד, אנחנו רוצים שתשאירו איתנו את הפזמון. רגע, אבל מה איתנו?
אז דוד ארז מזוודה ועלה טיסה ישירה, חשב לעצמו רבה לים שאמר מתחת על השיר, תמיר צוברי כתב את המילים, רן יעקב היה אחראי על הלחן, אבנר לשמוע מקורי, וכל הצוות נרתם לשיר את זה ביחד. זה לא היה קל, כמו שאתם יודעים, זה צוות שמופעל